תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. אז ליטל, באמת כן. איתנו נמצאת הפסיכולוגית והמלווה למציאת זוגיות נטלי קורמן. אולי תוכל להסביר לנו מה באמת קורה שם, אם זה שווה, אם זה מחזיק מעמד או לא מחזיק מעמד. שווה ללכת לריאליטי. שלום נטלי. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? כיף להיות איתכם. כיף שאת איתנו. תודה שהצטרפת אלינו, ובאמת אנחנו מאוד אוהבים ריאליטי, אנחנו צופים כל הזמן. ואנחנו יודעים שאחד הדברים, כמו שאמרנו, שבאמת עושה למעניין, זה הסיפורי האהבה שיש בריאליטי. אין עונה בלי איזשהו זוג, ולאו דווקא בתוכניות שממש מתמקדות באהבה. כמו באח הגדול, נגיד, שזה לא, המטרה היא לא אהבה, אבל תמיד מביאים את הזוגות, שבסופו של דבר נוצרת אינטראקציה אינטימית, כאילו אין מצב שזה לא קורה. אז איך, את חושבת שיש... מה את חושבת בעצם על כל... על כל הרעיון הזה של למצוא אהבה בריאליטי. למצוא אהבה בתוכנית ריאליטי, שזה מול מצלמות והכל אובר פתוח, איך כאילו, מה את חושבת על העניין הזה? אז אני חושבת קודם כל שיש הבדל, כן, בין תוכניות שהמטרה שלהם זה באמת למצוא זוגיות ואהבה, לבין תוכניות ריאליטי אחרות שבאופן טבעי תוך כדי אנשים מתחברים. אני מאמינה שעצם התהליך הזה של ללכת, לבחור ללכת לתוכנית שזו המטרה שלה למצוא זוגיות ואהבה, קודם כל זה משהו מאוד מאוד אמיץ, ואני חושבת שיש לו משמעות מאוד עמוקה שיכולה מאוד לעזור לבן אדם שעושה את זה. גם אם הוא לא מצא בסופו של דבר את מה שהוא רצה, גם אם הוא לא הגיע למטרה הסופית, התהליך הרגשי שעוברים בכזאת תוכנית הוא מדהים, ויש לו השלכות, כן? אחר כך. מה זה באמת התהליך הרגשי הזה? מה המשמעות שלו אם בסופו של דבר לא יוצאים לתוצאה? מי שפונה לכזאת תוכנית, מה הוא עובר? קודם כל הם עוברים מיונים וככה עוזרים להם לדייק מה הם באמת מחפשים, איזה בן זוג הם מחפשים, מה חשוב להם, מה הערכים שלהם. זה ספציפית בחתונה ממבט ראשון, ממש הם כאילו הולכים על הנתונים המדעיים, אבל נגיד את רואה שזה לא הצליח בתוכנית הראשונה, שום זוג לא הצליח למרות שהם ניסו לעשות את השידוכים האחרים מוצלחים. השאלה איך אנחנו רואים הצלחה, תראו, אהבה זה לא מדע מדויק, כן? אם הייתה איזה מוצלחה... בדיוק, זאת השאלה. אז היינו מאושרים יותר. כולם היו בזוגיות והכל היה בסדר. אני חושבת שמה שעושים בתוכנית זה בדיוק מה שאני עושה עם האנשים שאני מלווה, כן? וזה מדהים לראות את זה ככה בלייב, כי אפשר ללמוד מזה כל כך... נטלי? נטלי, את שומעת? נראה לי נטלי נכנסה למנתינה. נטלי, את איתנו? אתה בשיחה. אוקיי. פספסנו אותך. זה המטרה, כן? אוקיי. המטרה מה? זה המטרה. להשיג. נכון, הם לא מצאו, הם עדיין לא מצאו. אבל הנה, נגיד אחווה מהעונה הראשונה. נכון. אחרי זה היו לה עוד קשרים, ורלי, אני חושבת שהיא התחתנה, או שהיא נכנסה לזוגיות עם מישהו אחר. כן, אבל גם נגיד, אז הייתה את אחווה סיטבון. היא הייתה הרי כאילו אחד מהצמד הראשון כאילו של אחווה וטל, והם היו נראים מאוד מבטיחים, הם גם היו אחר כך תקופה ביחד, נכון, ואז זה התפוגג. תראו, גם זוגות נשואים, כן, שכביכול מצאו אהבה, לא תמיד מחזיקים מעמד ומתגרשים, זה טבע החיים. שוב, זה לא מדע מדויק ואי אפשר להגיד אוקיי, אני הולכת לתוכנית הזו, זהו, אני מוצאת את אהבת חיי, ואני איתו לנצח. אז את אומרת של המצלמות אין השפעה? שאין הבדל בין זוג שמצאת עצמו מול המצלמות לבין זוג שסתם מכיר במציאות? זו שאלה מעניינת. אני חושבת שאולי בהתחלה זה כן לטוב ולרע, כן? מצד אחד, אני חושבת שהמצלמות יכולות טיפה להוריד מהאותנטיות. כן, בדיוק. כי אולי מנסים להיות בתוך איזושהי דמות. זהו, להשיג איזה... וגם יש אפקט לעריכה, כן? אל תשכחו שמדובר בטלוויזיה, ועורכים את זה כמו שהם רוצים להראות לנו את הדמויות. אבל בסופו של דבר, בגלל שמדובר באנשים אמיתיים ולא בשחקנים, אני חושבת שהאמת כן יוצאת החוצה. יותר מהמצלמות, אני חושבת שמה שבעיקר משפיע, זה עצם זה שהם מלווים בצורה צמודה על ידי מומחים ועוזרים להם, כן? בכל, אתם רואים, הם הולכים, נפגשים עם הפסיכולוגים והם מדריכים אותם והם עוזרים להם לדבר על האתגרים שעולים.
וגם אחרי זה שהם יוצאים לחיים האמיתיים, כבר אין את זה. ואני חושבת שזה בעיקר הקושי, לא המצלמות. שאז הם צריכים להתמודד אחד עם השני. שהם כבר לא בתוכנית טלוויזיה, והם פתאום צריכים, הגענו לחיים אמיתיים. כן, הם צריכים להתמודד אחד עם השני, בלי הליווי הצמוד הזו ובלי העזרה הזו. שזה לא פשוט. נכון, אבל אלה החיים. אהבה זה לא פשוט. מה שכן, לדוגמה היה את לאהוב את אנה, שזה גם תוכנית שנטו התמקדה במישהי ספציפית שמחפשת אהבה, ושמה הם התארסו בסוף. נכון, אז קודם כל יש לנו דוגמה למשהו שכן הצליח, ואני חושבת שגם פה זה באמת מדהים לראות את התהליך שהיא עברה, וזה משהו שלבד היא לא הצליחה לעשות, אבל באמת עם ליווי רגשי שעזר לה להבין איפה בדיוק החסמים שלה, כן? למה היא לא הצליחה עד היום להיכנס לזוגיות שהיא רוצה? ועזר לה לדייק מי הגבר שמתאים לה ומה בדיוק היא רוצה, וליוו אותה צעד אחרי צעד, זה הצליח. אז את אומרת שבעצם אם נלך לפסיכולוג אז הכל יהיה יותר טוב. אני חושבת... אני בעד. זה כאילו ממש הכוונה. זה הכוונה. איך, תני לנו אולי איזושהי דוגמה באמת... כשמגיע אלייך מישהו או מישהו ומחפש את הבחיר או בחירת ליבו. איזושהי עצה מרכזית, משהו שיכול לכוון כל בן אדם באשר הוא. או שאין דבר כזה. שאלה קצת קשה. תראה, באופן כללי אני יכולה להגיד שככל שהלב פתוח, ואנחנו מתהלכים בעולם בסקרנות ובאופטימיות ובאמונה, אז הסיכוי שזה יקרה יותר גבוה. אבל כמובן שכל בן אדם סוחב את העתיק שלו בחיים, ומגיע עם הקשיים שלו, ועם האתגרים שעומדים מולו, ועם הסיפור האישי שלו. אז ככה אין איזה עצה אחת שיכולה לעזור לכולם. זה מאוד אינדיבידואלי, וכל אחד צריך לעבור את התהליך שלו. ואם לשנייה רגע נעבור באמת, אמרת שיש הבדל מאוד גדול בין תוכניות שנועדו לאהבה ותוכניות ש... כמו האח הגדול, נגיד. זה כביכול על הדרך, בדיוק, כמו האח הגדול, 2025, עכשיו יש את הפאוור קאפל דומיניק ואליסה, כן, בהישרדות גם קורה. כן. אז איך, מה שונה ביניהם? אני חושבת שלפגוש מישהו בתוכנית ריאליטי שלא מיועדת למציאת זוגיות ואהבה, זה יותר כמו לפגוש מישהו בחיים. נכון, וזה דווקא מרגיש יותר טבעי, לא יותר אותנטי. כאילו, אתה מכיר מישהו במסגרת כלשהי, רובנו, אני מניחה, שמכירים בני זוג, זה במסגרות של עבודה, של... כן, אבל גם שם זה מול המצלמות. אתה פותח את המעגלים החברתיים שלך, ואז ככה אתה מכיר יותר אנשים. אז כאילו, אני חושבת ש... תראו, יש לזה יתרון מצד אחד, שיש כאילו פחות לחץ, וזה באמת יותר טבעי ואותנטי. כן, כי אין לך יותר מדי... אבל מצד שני, אתה גם לא כולך מכוון וממוקד בזה, זה לא המטרה כרגע, כן? אז אתה לא מושקע בזה, וזה לא עומד לנגד עיניך כמטרה הראשונה שאתה רוצה להשיג. נכון, אבל תמיד אומרים, כשאתה לא מחפש את זה, זה איכשהו מגיע. כלומר, על הדרך כזה. כן ולא. למה לא? זה באמת תלוי כאן. כי אני כן מאמינה שאם אתה רוצה להשיג משהו בחיים, אתה כן צריך להיות מכוון וממוקד להשיג אותו מצד אחד, ומצד שני, כן צריך גם לשחרר, ולא לאחז בזה ולדחוף יותר מדי, כן? כי אז זה רק ילך ויתרחק מאיתנו. אז זה איזון כזה, זה ריקוד מאוד עדין. אז שורה תחתונה, את אומרת שללכת לריאליטי זה בעצם החלטה אמיצה, ולא אגיד ממליצה, אבל את לא נגד זה. כאילו זה באמת אמיץ להגיע לתוכנית ריאליטי, למציאת אהבה. אני בעד, אני יכולה להגיד לך שמלא אנשים פנו אליי ואמרו לי, למה את לא עושה משהו כזה, אבל בלי המצלמות. הרבה אנשים רוצים לעבור את כל התהליך הזה, ושימצאו להם בדיוק את השידוך המתאים להם, והיו מעדיפים לא להיחשף ככה מול כל המדינה. אני בעד, אם אני הייתי עושה את זה בעצמי, אני לא יודעת, זו באמת החלטה מאוד מאוד אמיצה. טוב, תשמעי, ליטל, אולי אם עוד כמה שנים נראה שלא הולך. אני לא נגד. אני אולי אהיה בקשר איתך, נטלי, בעוד כמה שנים שאני כבר... שמחה, אני מאחלת לך שלא תצטרכי, אבל אני כאן. תודה רבה, תודה. תודה רבה, נטלי. באהבה, היה כיף לדבר איתכם. היה כיף איתך, תודה רבה. תודה רבה. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי כולכם. להתחבר מזווית אחרת.